Shalom and welcome to Jerusalem Studio. Amid chaos raging across the Middle East and international powers seeking to assert their respective national interests, Israel is faced with an increasingly challenging reality. To discuss those challenges, we're joined today in the studio by Israel's Intelligence and Transportation Minister, Yisrael Katz, who is a member of Israel's decision-making security cabinet. I'm also joined here in the studio by our TV7 Analyst for this Jerusalem Studio exclusive, Mr. Amir Oren. Minister Katz, you have recently traveled extensively, among others, to the United States and Japan. What is Israel's vision as you present it to the international community, and what are the responses? הדבר הראשון הוא ביטחון. מול האיומים של איראן גרעינית ומול האיומים של התפשטות איראנית בסוריה ובכל המרחב שסביב מדינת ישראל. ובהקשר הזה גם שיחות עם גורמים מובילים בממשל, בבית הנבחרים, בסנאט, גם עם שר החוץ היפני ועם בארצות הברית עם אישים שונים, כדי לגייס את העולם ללחץ על איראן, גם נגד הפיכת איראן למדינה גרעינית, וגם להפסקת תוכנית הטילים הבליסטיים של איראן, והפסקת תמיכת איראן בטרור. So you're not working on abrogating the JCPOA, the nuclear deal between the six powers and Iran, but to change the nuclear agreement, to change it, לשנות אותו. וכמובן, במקביל, in parallel, אנחנו מקדמים את היוזמות האזוריות. אני רואה את זה כשני נדבכים שקשורים אחד לשני, יוזמות כלכליות, רשת הרכבות האזורית, האי מול עזה, שכרגע זו עמדה שלי, עוד לא של הממשלה, שאני חושב שחיוני להחליט עליה, ורשת המסילות למזרח, שהיא על דעת הממשלה, שאני רואה בה גם כנדבך משלים לנדבך הביטחוני מול איראן. Over the course of the last few weeks, months, the world powers have reached understandings with regard to the situation in Syria, also pertaining to the Iranian entrenchment in that country, an agreement or an understanding between Moscow and Washington primarily, which Israel has not shown a lot of affection to this understanding because of various national security interests that may be breached. How do you perceive this situation in which Israel needs to try and convince international powers in bringing about certain reality to assure its own security? ההסכם הזה הוא קודם כל לא מספיק. בייחוד זה הוא רק מילים. אלה שתי המגבלות שלו. זאת אומרת, הוא גם לא עונה על האינטרסים הישראלים אפילו בדרום סוריה. הוא לא עונה על הקו שישראל קבע למנוע התבססות צבאית של איראן בסוריה. וחוץ מזה הוא מילים, כי מי שאחראי ליישם אותו זה הרוסים בלבד. האמריקאים יהיו בגוף מפקח באמן. אנחנו נעודכן, אבל יש באמצע את האיראנים, באמצע את המשטר הסורי, ואני חושב שזה מחזיר אותנו לאותו מקום של גיבוי אמריקאי מבחינה מדינית, של הבנה עם רוסיה במניעת חיכוך ואי התערבות רוסית בפעילות שלנו, אבל האחריות בסוף לקבלת ההחלטות וליכולת למנוע מציאות קשה או להביא למציאות יותר טובה, היא בידיים של מערכת המדינית ומערכת הביטחונית הישראלית. So from what you hear, and you, as we mentioned, the Minister of Intelligence in addition to transportation, from what you hear from your sources, after the Prime Minister and the Chief of Staff of the Israeli Defense Forces and others, yourself included, have voiced your opposition to the Iranian entrenchment in Syria, have the Iranians been deterred? Do they have any second thoughts regarding their policy? האיראנים לא שינו את המדיניות שלהם. הם פועלים כדי לקדם הקמת נמל ימי, שדה תעופה, לגייס עשרות אלפי חיילי מיליציות מכל העולם המוסלמי עם הפנים לרמת הגולן ולישראל. יש דיאלוג עם הרוסים, כרגע עוד סוריה לא חתמה על הקמת הנמל, אבל האיראנים מנסים להמשיך בדיוק באותה מדיניות, התבססות והברחת נשק לחיזבאללה. לכן, כמו שאמרתי, בסוף האחריות לקבל את ההחלטות הנכונות ולעשות את הפעילות הנכונה היא בידי ממשלת ישראל. But is it so crucial for Israel to go to war against Iran in Syria?
אנחנו לא מעוניינים במלחמה עם איראן, אנחנו לא מעוניינים במלחמה עם איראן בסוריה, אנחנו לא מעוניינים במלחמה עם החיזבאללה. לצד זה, יש לנו קווים אדומים שנועדו למנוע מלחמה ולמנוע פגיעה בישראל בתנאים הרבה יותר קשים. לכן המתח הזה של החוכמה המדינית, הדיאלוג המדיני עם ארצות הברית וגם עם רוסיה, מול פעילות שלפחות במקורות זרים התפרסמה, ולפעמים גם באישור ישראלי, שביצענו פעולות, אנחנו בתקופה מאוד מאתגרת כרגע. So what you're saying that those red lines, if they would be breached, Israel would not rule out a military intervention in Syria in order to avoid Iranian or to thwart Iranian entrenchment in Syria? אנחנו פעלנו והבהרנו שאנחנו נפעל, וגם עכשיו הבהרנו לרוסים, לאמריקאים ודאי, שאנחנו נפעל לפי השיקולים שלנו, אותנו לא מחייב שום הסכם, אם הוא מיושם או לא מיושם. אנחנו נפעל להגן על האינטרסים, אמר בזמנו ראש הממשלה, אני אומר, שיהיה לנו מידע מודיעיני, הניסיון לחמש את החיזבאללה בנשק מדויק, שמהווה סכנה גבוהה יותר למדינת ישראל, אנחנו נפעל כדי למנוע את זה. But there is a difference between what has been reported regarding the area adjacent to the Damascus-Sueda road in southwest Syria, and what you talk about regarding the port, the naval port, which could be not too far from the Russian ports at Latakia or Tartus, and may be protected by the Russians. Could Israel also act against this port? אני חושב שישראל הבהירה גם לרוסים את עמדתה. הייתי אומר בזהירות שדווקא בעניין הזה הרוסים כן הקשיבו. ועובדה שהאיראנים לא הקימו כרגע ולא קיבלו אישור להקים נמל סמוך אל לטקיה. בין השאר מהנימוק שהרוסים נתנו שישראל עלולה לתקוף את זה. כלומר, יש לדיאלוג עם הרוסים משמעויות מסוימות, אם כי הברית הרוסית-איראנית היא קיימת, ואי אפשר כמובן להתעלם ממנה, גם שר החוץ הרוסי נתן גושפנקה לנוכחות האיראנית, שהם עשו הסכם עם ממשלת סוריה, לכן הם כמו רוסיה, הם כוח לגיטימי, אבל ישראל היא נשענת על כוחה, אחרת כל הדברים האחרים בעצם לא הייתה להם משמעות. רוסיה מדברת עם ישראל, משום שיודעת שישראל היא גורם חזק באזור. רוסיה רוצה יציבות אחרי שהשיגה את המטרות האסטרטגיות שלה, העיקריות בסוריה, שימור המשטר והבסיסים הימיים, האוויריים, ובעניין הזה מבחינתה היא רוצה לשמור על יציבות. ישראל לא מרוצה, זה גורם שהוא ודאי יתרום לחוסר יציבות. עכשיו, לא רק ישראל, גם הרוב הסוני בסוריה, והרוב הסוני של מדינות ערב שנמצאות סביב, לכן רוסיה צריכה להבין שאיראן דומיננטית בסוריה, בתוספת לחיזבאללה, זה אי יציבות אזורית בסוריה, וזה לא אינטרס שלה, וזה בדיוק המנעד שבו אנחנו מתמרנים בין היכולות הצבאיות לבין השכנוע והמסר המדיני שלנו. So you're saying that Israel has successfully managed to thwart an Iranian attempt to establish a port in Syria following dialogue with Moscow? במידה מסוימת, בנקודות מסוימות, הברית בין רוסיה ואיראן היא ברית שהיא יותר משמעותית מהיכולת שלנו להשפיע על הרוסים. 11 years, more than 11 years, 11 and a half years after the second Lebanon war, it seems as if the Israeli deterrence is working in the north, and 3.5 years after Operation Protective Edge, it seems that deterrence is working vis-a-vis Hamas in Gaza. Can Israel rely on this deterrence for the long run, or are there dangerous trends regarding, for instance, precision-guided weapons, which Hezbollah has and Hamas wants? לגבי הצפון וחיזבאללה, יש הרתעה, גם החיזבאללה יש לו מה להפסיד בלבנון, בעצם החיזבאללה שולט בלבנון. החיזבאללה זה לבנון, ולבנון היא החיזבאללה, והחיזבאללה זה איראן בעצם. גם ההתפטרות והחזרה של חרירי מראה את זה טוב מאוד. יש הרתעה, יש לחיזבאללה מה להפסיד. יש לו יותר עוצמה מהחמאס, אבל הוא יותר מורתע מהחמאס, כי יש לו מה להפסיד, ביחד עם זאת. ושתי נקודות, הדברים יכולים לצאת משליטה. מיסקלקולציה של חיכוך עם החיזבאללה, ודברים יכולים לקרות, הם פועלים, אנחנו פועלים, כל אחד ממשיך לפעול, והכיוון יכול להיות בהחלט של התלקחות. והדבר השני, החיזבאללה, בסופו של דבר, הוא פרוקסי של איראן. ואם איראן, משיקולים שלה, תחשוב שזה הזמן
להפעיל את חיזבאללה מול ישראל, זה אפילו גובר על השיקול הלבנוני, הפנים-לבנוני של חיזבאללה, שהפעילו למורת רוחה של איראן בחטיפת החיילים. כלומר, תמיד צריך לקחת בחשבון אפשרות של התלקחות שאנחנו לא מעוניינים בה, אבל צריכים להיות ערוכים לה מול חיזבאללה. לגבי החמאס, היכולת להרתיע אותו יותר קטנה. היכולות של העוצמה שלו יותר קטנה, אבל היכולת להרתיע יותר קטנה, כי אין לו שום התחשבות באוכלוסייה. אני יודע על דיונים שהיו שם. שאמרו, במערכה הבאה היו לנו 20,000 הרוגים. וזה לא רע מבחינתם. לכן ארגון כזה, שהוא גם לא מתחשב באוכלוסייה שלו, הוא גם בעל אידיאולוגיה מאוד מאוד קיצונית. צריך דרכים חכמות, מיוחדות, גם כדי למנוע וגם כדי להרתיע. אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה כרגע. You spoke about several mutual interests between Israel and other regional powers with regarding to the Iranian involvement in Syria and other places across the region. In 2016, Deputy Chief of Staff Yair Golan spoke about cooperation on the intelligence level between Israel, Egypt, and Jordan. To what extent is this cooperation, and does it also exceed to other partners in the region whom which Israel has different cooperation mechanisms in place? יש לנו קשר באזור עם כל מי שנגד איראן. כל מי שנגד איראן רואה בישראל בעלת ברית, בעלת עוצמה, בעלת יכולות. יכול להיות קשר מודיעיני, יכול להיות קשר טקטי כזה ואחר. הממשל החדש בארצות הברית, במדיניות שהוא מוביל, ודאי שמקרב את הקשר הזה, משתי בחינות. קודם כל, כי הוא נגד איראן, אז מדינות ערב הסוניות, שהם נגד איראן, אבל היו לרגע אחד כבר בהיסוסים, אם להמשיך עם הקו הזה, אחרי הסכם הגרעין שנחתם, הם עוד יותר נגד איראן. ההתבטאות של שר החוץ הסעודי נגד איראן, הרבה יותר חריפה מאשר שר כלשהו במדינת ישראל התבטא. והדבר השני, שההובלה של ארצות הברית, היא גם נותנת מסגרת לשיתופי פעולה. זאת אומרת, נותנת לגיטימציה גם לשיתוף הפעולה הזה, וגם מעורבות אמריקנית בתחום המודיעין, היא ודאי תורמת ליכולת של קשרי המודיעין בכלל האזור הזה. You mentioned the Israeli foreign minister, which is now vacant because Prime Minister Netanyahu also holds this portfolio. Isn't this a natural portfolio for you to become foreign minister? אני כבר מזמן לא עוסק בדברים האלה. אני, כמו שאמרתי, אני גם שר התחבורה, גם שר ענייני מודיעין, ואני עוסק בשני התחומים. אני גם עוסק בעשייה. כשר המודיעין מעורב בכל הדברים, גם שותף סוד, גם בהתייעצויות, גם בהחלטות משמעותיות, וגם את קשרי החוץ אני מלווה. אני גם יוזם דברים, למשל עכשיו אני יזמתי ודיברתי עם ראש הממשלה, ובעקבות זה עם ראש המל"ל, שמדינת ישראל תנסה להתניע מהלך של מתן שיניים להחלטה 1701 של האו"ם, שהתקבלה בסוף מלחמת לבנון השנייה. לא קורה איתה הרבה, אבל באופן פורמלי זו החלטה שאומרת שלא יהיו מיליציות חמושות מדרום לליטני, לא יהיה כוח חמוש למעט צבא לבנון ויוניפיל. בעצם יש כאן החלטה שהתקבלה פה אחד מועצת הביטחון, ומחדשים אותה מעת לעת, שאם אנחנו נבוא ונדרוש לתת לה עכשיו שיניים, אז יש לנו החלטה ביד שבעצם מאפשרת להפעיל לחץ על חיזבאללה, לחץ על איראן, ולהפעיל אותו כמנוף. היום המשימה העיקרית שאני רואה, זה סנקציות משתקות על חיזבאללה, והלבנון בתוך חיזבאללה בשביל להחליש אותו. But is it realistic to expect those countries which contribute forces to UNIFIL to endanger their troops by going to a clash with Hezbollah? לא, כשיש לך החלטה כזאת, אתה קודם כל משתמש בה כמנוף כלכלי לסנקציות כלכליות חריפות. כלומר, כל המדינות האלה יהיו מחויבות לסנקציות מול חיזבאללה. זה ארצות הברית יכולה להוביל אפילו יותר קל מאשר בעניין הסכם הגרעין עם איראן. ולחץ על איראן, אם לא תפסיקו לפעול נגד ההחלטה הזאת, יהיו עליכם סנקציות. אני חושב שהגזרה הלבנונית היא פחות מוגנת. אולי היא יותר מאיימת ב-200,000 טילים, אבל היא פחות מוגנת מדינית על ידי גורמים כמו רוסיה ואחרים. סוריה, ברור, הם רוצים את המשטר והם שם עם האיראנים וכולם. מה שאיראן עושה מול לבנון זה לא ליגלי. זה עובדה שבא חרירי ואמר את זה, והם מכחישים את זה, ולכן יש כאן סיכוי שבשלב הראשון זה יהיה סנקציות כלכליות חריפות,
אבל זה יכול להפך בהמשך גם לכוח בינלאומי, אולי גם שותפות מדינות ערביות, של פעילות לגיטימית לדחיקת החיזבאללה. ואני חושב שעם כל הרעבתנות של נסראללה וכל הדברים האחרים, אם הוא יהיה מבודד ויהיה כאן לחץ באמת אמיתי, התוצאות יכולות להיות מפתיעות לטובה, מבחינת היכולת להחליש אותו. If those efforts would fail, however, which you're leading right now with regard to 1701, do you believe that Israel could find itself into a new conflict with Hezbollah and Iran? אנחנו ערוכים לזה. אנחנו, כמו שהסברתי, זה יכול להיות בגלל כל מיני סיבות, או מיסקלקולציה, הידרדרות, או בהוראה איראנית לחיזבאללה, בגלל ויכוח עם ארצות הברית, בהורמוז או במקום אחר. החיזבאללה זה גוף ששייך לאיראן. אנחנו ערוכים לזה. אני חושב שאם החיזבאללה חושב ש-2006 יחזור על עצמו, הוא טועה טעות קשה מאוד. אנחנו לא רוצים שום אלימות, אבל הוא טועה טעות קשה מאוד. ישראל ערוכה הרבה יותר טוב. אגב, גם בדרום, גם בצפון, גם בדרום, ישראל היא ערוכה הרבה יותר טוב למלחמה שאנחנו לא רוצים בה. ואין לנו אינטרס בה, אין לנו מה לחפש במקומות מלבד, להגן על עצמנו. אני חושב שהחיזבאללה מנחש את הדברים, אם הוא גם לא יודע אותם, הוא מנחש את הדברים, ההרתעה היא מאוד, מאוד משמעותית. אבל כמו שאמרתי, כאשר החיזבאללה הגיב ופגע בשני חיילים, והרג שני חיילים, והיו כמה מצבים בשנתיים האלה, שכמעט היינו במלחמה. Let me ask a three-part question regarding your position as Minister of Transportation, but with policy implications. You mentioned the conflict with Hamas. The last time around, in 2014, Ben Gurion Airport was shut down for a day or so because of a rocket launched by Hamas. Is it now better protected? But the other two parts have to do with this port, which you suggested regarding Gaza, and the railway system going eastward all the way to Saudi Arabia. לגבי האיום של 2014, היינו גם אז ערוכים טוב מאוד, ואנחנו המדינה היחידה בעולם שהצליחה לשכנע בסוף את כל חברות התעופה האזרחיות לחזור ולטוס בשמיים שמטווחים בטילים. ולהסתמך בעצם על היכולות שלנו בצורה יוצאת דופן. זה מטוס אזרחי, זה לא מטוס צבאי, וקיימנו את התעופה, ואנחנו ערוכים גם היום. הנושא הזה של שתי היוזמות שלי, עם יוזמות שבאות, דיברנו כאן על האיומים הביטחוניים, על הסכנות, אבל הסכנות מביאות גם סיכויים, כי מי שמוכן לשתף איתך פעולה מול הסכנות, הוא גם פוטנציאל לשתף איתך פעולה במסגרת הסיכויים, והנושא הכלכלי הוא בין הביטחון לבין הסכמי שלום שאנחנו שואפים לחתום עם הפלסטינים ועם כל האזור ועם כולם. אבל בתווך יש המון יוזמות כלכליות, וכשר תחבורה דווקא, התחבורה היא מחברת, היא אמצעי מקשר מאוד גדול. מול עזה זו יוזמה מאוד חדשנית, אבל היא בסוף תחבורתית, היא יוזמה שבאה לאפשר לאנשי עזה לצאת לעולם, להתחבר. על ידי אי, הרי מה הבעיה בעזה? הייתה התנתקות, ישראל אמרה שהיא רוצה להשתחרר מאחריות על עזה, אבל היא לא השתחררה. היא בעצם לא השתחררה. מדוע? כי המצרים לא מוכנים לחבק את עזה מבחינה אזרחית. והם רוצים אולי לדחוף אותם אלינו, אנחנו לא יכולים להיות במצב הזה. לכן, הפעולה הזאת של לא יכולים לתת להם נמל בעזה. אבל לכן חשבתי, כשר תחבורה, בואו ניקח 5 קילומטר מעזה עם גשר. מודל שבנינו אותו, הוא קיים, אני רואה שיש לכם אותו. אי שאפשר לבנות אותו, שמאפשר לעזה מוצא לעולם תחת בקרה ביטחונית ישראלית. אי בינלאומי, עם כוח שיטור בינלאומי, לא כוח שילחם בחמאס, אבל יעשה את הבידוק, יפעיל את האי, יספק חשמל, מים מותפלים, שירותי נמל, שירותי לוגיסטיקה לעזה, סוף סוף עזה תיפתח לעולם. אגב, היא לא נפתחה, לא רק אחרי ההתנתקות, ולא רק לפני 67, גם לפני 67, לעזה לא היה מוצא לעולם. היא הייתה בין לבין. פעם ראשונה בהיסטוריה שאפשר לתת להם מוצא, מבוקר, שישראל תשגיח על הים ותעשה בידוק בנמל. האי עצמו לבלי נוכחות ישראלית, נוכחות בינלאומית. אני בטוח שאני לא מדבר עם החמאס על זה, אבל בשבילם זה הרע במיעוטו. אני מנסה להפריד בין הסוגיה הביטחונית לסוגיה האזרחית ככל שניתן, ואם היינו עושים את זה אגב, ומכריזים כבר, והייתי מתחיל להפעיל את הפרויקט הזה, גם אם הוא ייקח 5 שנים, אבל כבר מקימים מפעלי בטון, כבר עושים דברים, כבר אני חושב שחלק מהקשב של אזרחים בעזה לפחות, היה בכיוון הזה.
ולא היינו נקלעים לכל מיני... גם אפשר לעשות דבר טוב וגם להרוויח מזה. ביטחונית זה יותר טוב מאשר היום. הנה רק פורסם לאחרונה שניסו להבריח מאות קילוגרמים של חומר נפץ דרך המעברים. כאן היו 3 מעגלי בידוק בים, בנמל והכוח הבינלאומי על הגשר. אין להם אינטרס להבריח דרך חיים, עושים את זה דרך מנהרות או דרך... So it's a good idea. Why isn't it being implemented? כי קשה לקבל החלטות. היום כבר שכנעתי, הצבא תומר בהחלטה שלי. כל הקבינט אומר, שר הביטחון מתנגד, ראש הממשלה עוד לא הכריע. אני אומר את זה חד משמעית, זו טעות לא לקבל החלטה. לגבי המסילות והחיבור של המסילות, לקחתי את החוכמה הטורקית של האימפריה הטורקית, בנו את הרכבת החיג'אזית, אשמח זה שהים התיכון, שהוא בחוף ישראל, הוא מאפשר לחבר את העולם הערבי לים התיכון, בדרך הכי קצרה, יותר קצרה מהסואץ, יותר קצרה מ-6,000 קילומטר של לנוע בים מכל כיוון עד אזור סעודיה ועיראק. אנחנו יכולים לתת מוצא לים התיכון, לרשת רכבות ערבית אגב, שככל שאני התעמקתי, היא כבר קיימת כמעט כולה. סעודיה מרושתת ומתרשתת. יש רכבת סעודית מהירה ומשוכללת, גם לתובלה וגם לנוסעים, עד לגבול ירדן, זה דבר מדהים. באזור חדיפה זה נקרא. יש שם רכבת עד הגבול של ירדן. יש רכבת ישראלית עד בית שאן, חידשנו את רכבת העמק, מנמלי חיפה. 14 קילומטר, אני מחבר את זה לגבול ירדן ושייח חוסיין, נשאר 200 קילומטר בירדן, 150 קילומטר. זה קלי קלות, ברגע שזה מתחבר, חיברנו את ים התיכון, דרך ישראל, דרך ירדן, לסעודיה, לכל מדינות המפרץ שיש שם כבר רכבות. והדבר החשוב שאני עושה, אני מחבר את הפלסטינים לעוצמה הכלכלית הזאת. מאזור ג'נין, יש אזור תעשייה משותף בג'למה. אני מקים שם כבר, אנחנו מתכננים להקים מסוף רכבות, שהסחורה הפלסטינית תוכל גם לנוע לים, וזה הם עושים היום במשאיות, ולהתחבר למזרח הערבי העשיר. So you were in Japan, and the Japanese are experts at Shinkansen and other sorts of trains. Seems like a natural match. And the question actually is, what's the Arab response to this? אני חושב שקודם כל יש דיאלוג. האמריקאים מאוד אוהבים את הרעיון. אני באמצעותם ואיתם פועל לקדם את זה בכל המקומות. קודם כל ירדן, שהיא תרוויח המון מזה, היא תהיה האב כלכלי מאוד גדול. והעולם הערבי, יש לו את כל הסיבות לרצות את זה. עשינו בדיקה כלכלית, יש להם אינטרס, הרבה מהסחורות שלהם, מכל האזור הזה להביא ולהוציא. עכשיו, היפנים קורה איתם דבר מרתק. קודם כל, הם בכלל בתהליך, בגלל האיומים של צפון קוריאה, בדילמה אם להפוך ממדינה פציפיסטית למדינה בעלת כוח התקפי. זה תהליך מאוד מרתק, באתי בדיוק יום אחרי הבחירות שם, בתוך התהליך הזה, לדעתי המגמה היא מאוד ברורה, כלומר, הצפון קוריאני יחזיר את היפנים להיות אומה יותר מיליטריסטית מחוסר ברירה, אבל קרה בשינוי בשנים האחרונות, גם אגב הודות לראש הממשלה ולמדיניות שלנו. יפן נפתחה למדינת ישראל, היא הפסיקה לציית לחרם הערבי, והיום היא מסתערת על השנים שהפסידה מול סין. הסינים, הם יכולים להצביע באו"ם מה שהם רוצים, אבל אני חתמתי איתם על הסכם לפני 7 שנים, MOU, והם באים והם משקיעים כאן והם נמצאים, אגב גם הרוסים, זה מעניין מאוד, אין להם שום צורך להסביר. היפנים רוצים להיכנס לכאן, גם בתשתיות, והפרויקט הזה מאוד מעניין אותם, לחקור נמל, את הנמל השני בחיפה, הסינים חכרו כבר את החדש, להיות מעורבים בהשלמת המסילות, להקים האב בירדן, שיש להם קשרים מצוינים עם ירדן, מבחינת יפן, ירדן מדינה מאוד חשובה. וכמובן ערב הסעודית, זאת אומרת, יפן יכולה להיכנס כאן לייצור ויבוא של המכוניות של הסחורות שלה, בדרך הכי קצרה ובטוחה, כי צריך להבין שהתוכנית הזאת, היא גם מייתרת את הצורך לנוע דרך הורמוז ובאב אל-מנדב, שהיום מאוימים על ידי האיראנים. I'd like to touch base also on the American brokered bid in order to reignite the Israeli-Palestinian peace efforts. Jason Greenblatt, the envoy to the Middle East of President Trump and his son-in-law, Jason Kushner, Jared Kushner, they're both trying to establish a regional approach to this. How much do you know of this effort, and to what degree is Israel currently perceiving, following also the Cairo-based or Cairo-brokered reconciliation efforts with the Palestinians, to actually have a partner on the Palestinian side? מה שאני תיארתי כאן מבחינה כלכלית, זה חצי מהדברים שהם עוסקים בהם.
בסוף כל החזון הוא, בייחוד בממשל הזה, זה חזון כלכלי. ביזנס. התועלות שאפשר להביא לכל צד. לכן הם אוהבים את הרעיונות שלי. אני מדגיש להם דבר אחד, וזה עונה על השאלה. אני אומר להם in parallel, זאת אומרת במקביל. ההצעות שלי הן לא מבטלות הסכמים קודמים ולא מונעות משא ומתן. הן יכולות להיות במקביל. נורמליזציה עם העולם הערבי ועם הפלסטינים במקביל לאפשרות של משא ומתן. האתגר של משא ומתן הוא מאוד מורכב, זה לא סוד הרי, גם ניסו הרבה פעמים. הנשיא הזה מאמין בדברים גרנדיוזיים, והוא באמת דוחף ושואף לעשות את זה. מה יהיה עם זה? זה מוקדם לדעת, לדעתי. אין תוכנית סופית. יש כל הזמן ניסיון, הוא רותם את העולם הערבי, לשכנע את הפלסטינים, גם במה שהם יהיו מוכנים להשקיע, כולל ביוזמות כאלה, גם בדברים אחרים, שקם את הכלכלה הפלסטינית. הוא רותם את העולם הערבי, היום זה 40 שנה, אתמול לביקור סאדאת בכנסת. סעודיה היא בעצם היום מצרים של פעם. מצרים ישבה מול בגין, וסעודיה צריכה לשבת מול נתניהו. היא בעצם לייצג את הפלסטינים, ולנסות לייצר איזשהו משהו שיכול להביא לשינוי במצב. הסיפור הזה של הפיוס בעזה, אם הוא קורה או לא קורה, הוא רק מראה כמה דברים האלה מורכבים. זאת אומרת, הרבה דברים יכולים לקרות בדרך שיקשו על עצם פתיחת משא ומתן, או על ההתקדמות שלו, אבל ברור שנדבך מרכזי בכל יוזמה, זה השלום הכלכלי במובנו החיובי. Well, we're drawing near to the end of the program, so I'd like to give a short opportunity for you to give your vision for your near future. Would you consider running for Israel's prime minister in the future? כן, אני אמרתי ביום שנתניהו יעזוב, אני מתכוון להתמודד על ראשות הממשלה, על ראשות הליכוד, ראשות הממשלה, ואני מאמין שיש לי סיכוי טוב גם להיבחר לפי העמדות שלי, הרקורד שלי והעשייה שלי, ולמה אני רוצה להיות, לעשות דברים במדינת ישראל בכל התחומים. וגם מה שתיארתי כאן, אני חושב שזה הזמן לקבל החלטות במצב קשה מאוד, אבל לקבל החלטות במסגרת מה שאפשרי. ואני חושב שיש דברים אפשריים שיכולים לשנות כאן ולשפר את המצב של כל מי שגר באזור. ישראל, הפלסטינים, המדינות הערביות, מול ציר הרשע של איראן והגורמים האחרים. Well, this is all the time that we have for today. I'd like to thank you very much, Minister of Intelligence and Transportation, Yisrael Katz. I'd like also to thank our TV7 Analyst, Mr. Amir Oren. And I'd like to thank our viewers as well, and we will see you next time. TV7 Israel's mission is to give you, our viewers, truthful information, which in effect will give you a chance to really understand what is happening in Israel and its region. If you're blessed by our programs and believe our mission to be important, we urge you to support us and become a voice for Israel. You can support us by going to our website at tv7israelnews.com. This program was made possible through your donations.